בני גנץ מודה היום בישיבת הסיעה, אין התקדמות במגעים להקמת ממשלת אחדות. הפלונטר הפוליטי נותר כשהיה. נפגשתי אתמול עם יושב ראש הליכוד בנימין נתניהו. זו הייתה פגישה עניינית. לצערי לא הצלחנו להשיג בהתקדמות ממשית, מה שאני מקווה שעוד נשיג בהמשך. אני רוצה להגיד בצורה ברורה, במסע ומתן שאנחנו מנהלים יהיו על הפרק קודם כל ולפני הכל הביטחון, הגירעון, הנושאים החשובים ולא הנבצרות, החסינות או כהונה עם תחת כתב אישום. לפיד היה פחות ממלכתי ויותר תקיף בדבריו, כאילו שכבר תם המסע ומתן עם הליכוד. נתניהו השתמש ב-28 הימים שלו רק לדבר אחד, לדחוף לבחירות. זה מה שהציעו לעורכי הדין, זה מה שהוא צריך בגלל כתבי האישום, זה כל מה שמעניין אותו, הוא רוצה בחירות. גנץ נפגש הערב עם אורלי לוי ואמיר פרץ, ומוקדם יותר גם עם אביגדור ליברמן. במתווה שאנחנו הצענו, והצענו במוצא יום הכיפורים, מתווה ברור להקמת ממשלת אחדות, ממשלה לאומית רחבה. הסעיף השני מדבר על המתווה הנשיא. קרי נתניהו ראשון באותה סוגיית רוטציה, הצענו שנתניהו יהיה ראשון. ללא התקדמות מול הליכוד, אין ממש בפגישות האלה של כחול לבן עם המפלגות שמשמאלה להן. בתוך כחול לבן גוברים הקולות שמתנגדים לרעיון ממשלת המיעוט בתמיכת הרשימה המשותפת. עם זאת, גנץ ואנשי צוות המסע ומתן של כחול לבן מסרבים עדיין להוריד מהשולחן את האופציה הזאת, אולי כקלף מיקוח. אם לא די בכך, ביום חמישי גנץ ייפגש עם איימן עודה, ובפגישה הזאת סוגיית תמיכת המשותפת בממשלת גנץ יעלה לדיון. נקשיב למפלגות קטנות, אך לא ניתן להם להכתיב את סדר היום הלאומי כולו. האופציה הטובה ביותר הייתה ונשארה ממשלת אחדות בראשות כחול לבן, ביחד עם הליכוד כפי שהעם בחר. האופציה הגרועה מכולם, במיוחד לעם ישראל, היא בחירות. אנחנו נחתור ונעשה הכל כדי להגיע לאחדות של הגדולות, אבל לא נוותר על שום אופציה ושום ניסיון שרק יאפשר לנו להקים ממשלה ולהימנע מבחירות. נעשה זאת נוכח כל אלטרנטיבה שעומדת לפנינו. ובזמן שראשי המפלגות ממשיכים להתקוטט, הגיע היום לארץ חתנו ויועצו של טראמפ לסבב פגישות עם נתניהו וגם עם גנץ. עסקת המאה שמתעכבת בגלל העניינים הפוליטיים בישראל הייתה נושא השיחה המרכזי, כמו גם נסיגת החיילים האמריקנים מסוריה. ג'רר קושנר ביקש להבין מה הסיכוי שתקום כאן בשבועות הקרובים ממשלה, הרי בכך עומד ותלוי פרסום תוכנית השלום של הנשיא האמריקני. הפערים בין הליכוד לכחול לבן ניתנים לגישור, אבל כנראה כולם מחכים לרגע האחרון. הליכוד לא ירצה לתת לגנץ את תמונת הניצחון של המועמד שהצליח במשימה שבה נכשל נתניהו, ובכחול לבן מאמינים שבדקה ה-90 הליכוד יתגמש.